יש לך קווים אדומים? יש לי קווים אדומים. בן אדם שאין לו בעיה עם זה, שיהיה לו בריאות, על הכיפק. זה עניין מנטלי נטו. אני חושב שאם היו לוקחים בחור בן 17-18 ומראים לו חיים של דוגמן, הוא היה אומר, תן לי את זה, יאללה, תן לי יום אחד, תן לי את זה יום אחד, זה כל כך עוצמתי, זה מה שאתה רוצה, כאילו. ואמת הדבר שכך גם הרגשתי, הרגשה, תקופה מסוימת. בשלב מסוים זה מתחיל לשחוק אותך. ואני לא מדבר מבחינה, הכי פשוט שבעולם. שאין לאדם גבולות. אפילו אדם שחי רק כדי שלהרגיש. שאין לו גבולות, אז גם הדברים הכי עוצמתיים כבר לא מדברים עליו. זה קצת דומה לאדם שצורך סמים, שלוקח סם, ומתי שהוא צריך להגביר את המנה, ומתי שהוא כבר מנה מוגברת גם קטן עליו, אז הוא לוקח מנה מסוג אחר, מתי הוא כבר גומר את כל הסוגים של המנות וכל העוצמות של המנות, אז כבר הוא בעצם נכנס לאשפוז על זה שהוא באוברדוס, הוא צריך לעבור תהליך של ניקוי. לכל הדעות, כאשר אדם עושה ללא בקרה ורק על הרגשה, הוא מגיע למצב שהוא לא מסוגל להתרגש מכלום. בעצם העוצמות החזקות שורפות לו את השמש החזקה מעברת אותו. ואנשים לא קולטים את זה. זה כמו שאדם מסתכל בשמש ויגיד, אני לא מסתנוור. אז מה? כל כך הרבה מסתכל בשמש, הוא כבר עיוור, לכן הוא לא מסתנוור. זה שלידו מסתנוור, הוא לא מסתנוור כי הוא חלש, הוא מסתנוור כי הוא רגיש לשמש. כאשר אדם מגיע למציאות שתאווה נורמלית כבר לא מדברת אליו, פשוט זה כאילו לא קיים, אז הוא לא מעל התאווה, הוא מתחת התאווה. אתה חי במקום שהוא כאילו הכי הרבה בעצם תאווה מסביב, ומרוב זה כבר אין לך תאווה כבר. אין לך, פשוט אין לך. בנקודה של המיצוי החיצוני, הרגשי, שאתה כבר מגיע להכרה שכלית ברורה. לא זה החיים. אתה לא הולך בכיוון בכך של דעת, אבל אתה מתחיל לחפש. כשאתה מתחיל, אתה נכנס באטרף. מה זה אטרף? אני זוכר שהתחלתי פשוט לחרוש. ספרים ואנשים. איפה שהלכתי, התחלתי לדבר עם אנשים, למה אתה חי, מה מניע אותך. פשוט לעשות עבודה רצינית, גם של איסוף מידע, וגם של איסוף מידע היסטורי. מה מניע אנשים לחיות? פשוט, זה היה ממש בולמוס, כי זה כבר היה בטח דוגמה פשוטה. כבר הייתי מגיע לתצוגה עם שקית ספרים. תצוגת ענק, אוקיי? אתה עושה את התצוגה, הולך, חוזר, מחליף, חוזר לספר. קורא 4 דפים, סוגר. עולה, הולך, עושה את זה, חוזר לספר. לא מתקשקש עם הדוגמניות, אתה כבר בקטע של כאילו, אתה מאוד בפוקוס על החיפוש שלך. יש לך זמן ים, אתה חושבת שעות לקרוא, אתה קורא עם הפסקות 10, 12, 15 שעות אתה יכול לקרוא פשוט ספרים. אתה טוחן, לומד ואתה מפנים בצורה בלתי רגילה, כי כל זמן שאתה לא קורא אתה מפנים, אתה חושב על זה, וזה בולמוס מטורף. אתה מספיק בזמן מאוד קצר, הרבה מאוד, ואתה מתנסה ומנסה, אבל התאכזבתי כל פעם מחדש. כי כל מקום שהתחלתי לקרוא היו דברים מאוד מעניינים. איך שהגעתי לנקודת השכל, זה נשבר. איך ששאלתי, אוקיי, תיאוריה מעניינת, דבר מאוד יפה, עוצמתי, רעיון טוב, מאיפה זה? מי כתב את זה? אז אנשים אמרו לי, מה אתה מתפלסף? זה טוב, זה מתאים לך, זה עוזר לך, לך על זה. פה, הדלקה לי נורא אדומה. מה זאת אומרת, זה טוב, זה מתאים לך, זה... אחד טוב לקחת תנאי סמים. מה זאת אומרת, תלך על זה? כאילו, מה אתה בעצם אומר לי? זה מרגיש לך טוב? אתה מרגיש טוב? זה אמת. המשוואה הזאת לא קיבלתי. ואתה פשוט נדהם לראות, אני זוכר את זה, כאילו, אמרתי, מה רק אני מה קורה פה? מה זאת אומרת מה קורה פה? אני רואה אנשים חכמים, לא טיפשים, שיודעים הרבה מאוד, פי 1000 יותר ממני בתחומים מסוימים, ואני בא ואני שואל את השאלות בסיס פשוטות. מה שאתה עכשיו עושה, לפי הכת שאתה שייך אליה, הוא נוגד את ההיגיון הבריא, שלך ושלי. למה אתה עושה את זה? אנשים מפחדים להיכנס מאחורי הרגש, זה מפחיד, נוח לי, טוב לי, עזוב, תזרום. הדבר הזה, אז זה לא היה הקטע שלי. דבר איתי, שכל נקי. עוד בשלב הזה, עוד בכלל לא חלמתי לכיוון של יהדות בכלל.
עוד בכלל זה לא היה בכיוון אפילו. אבל זה בכלל היה בכיוון של לבדוק כל דבר, ובאמת בשלב מסוים הגעתי גם לדתות הגדולות, נקרא לזה ככה. זאת אומרת, כל אחד יודע שהדתות הגדולות יוצאות מהיהדות, כל דבר שקצת לומד. אבל המעניין הוא פה שעשיתי הפוך. עוד בכלל, עד הנקודה הזאת עוד לא היה לי פשוט מחשבה שזה בכלל יש משהו ביהדות. רק למה אני מספר את זה? כדי לראות איך אדם עושה חסימה רגשית על משהו בעבר שלו, והוא לא מסוגל לגעת בו כשלמעשה שם נמצא הפתרון. החסימה הרגשית סוגרת אותו. אני ברחתי הרי משם, לצורך העניין, בתור ילד, וכשכבר התחלתי לחשוב, אז לא חשבתי על האפשרות שהמקום שמנו ברחתי שם זה קיים.